שלום, שמי דוקטור מוריה לוי ואנחנו נדבר היום על ניהול תהליך השינוי ובפרט בעידן הדיגיטלי החדש. אז קודם כל השאלה המעניינת היא מה זה צמד מילים האלה ניהול שינוי? אנחנו מכירים את המילה ניהול, מכירים אותה היטב, גם מה זה שינוי אנחנו יודעים, אבל מה זה ניהול של שינוי? אני מודה על האמת שכשאני שמעתי את המושג לפני קרוב ל-20 שנה, לא כל כך הסתדר לי, לא כל כך התבהר לי, ולקח זמן עד שבאמת הפנמתי מהרעיון, וזה לא כזה שם רע, אלא פשוט קיצרו אותו ושאירו מילה ראשונה ומילה אחרונה, ונהיה לנו קצת בלגן, וטוב שכך, כי זה באמת לא טבעי מספיק. אז בואו נעשה סדר כדי שיהיה לכולנו קל להבין. ניהול שינוי הוא בעצם תהליך שמקדם באופן שיטתי וסדור אותנו כדי להצליח לייצר הרגלים חדשים, גם ברמה של התפיסה שלנו וגם ברמה של ההתנהגות או ההתנהלות שלנו. למה שמתי פה דוגמה, תמונה של סרט מדידה? כי פעמים רבות אנחנו חושבים שזה קשור רק לעולם הארגוני. זה בעיה של הארגון לנהל שינויים, להצליח לייצר לנו תהליכים שיטתיים בשבילנו, קלי קלות אם זה עלינו לבד. אבל תחשבו, לא עליכם אישית, אבל על האחרים מסביב. כמה אנשים אתם מכירים שהם במשקל עוטף, הם יודעים שהם צריכים לרדת, הם רוצים לרדת, והם כל פעם אומרים, אני אתחיל מחר, או כל פעם מתחילים ונשברים, מתחילים ונשברים. אז לייצר הרגלי חיים חדשים, או הרגלי עבודה חדשים, או הרגלים אישיים אחרים חדשים, זה לא דבר טריוויאלי. וזה בעצם הסיבה שצריך לעסוק בזה. תחשבו ותגידו שזה מורכב כמו קוביה הונגרית שמצאמתי לכם פה, אז התשובה היא שהיא בכלל ובכלל. כי הקוביה הונגרית הזאת אולי נראית מורכבת, אבל יש לה הוראות הפעלה, ואם אתה לומד את ההוראות האלה ומשנן אותם או יושב וקורא אותם, אתה כנראה יכול לפתור את הקוביה בלי לחשוב בכלל. Straight forward. מתחיל לעבוד, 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 והקוביה נפתרת. אז זה דבר שנראה מורכב, אבל בסוף היום יש לו כנראה פתרון פשוט. לעומת זאת, העולם הזה של ניהול שינויים, הוא עולם שאולי הוא נראה לנו פשוט, אבל הוא למעשה מורכב ביותר, אבל צריך לעסוק בו כי הוא גם חשוב ביותר. אחת ההמחשות לכך שהוא חשוב ביותר, באה מהקריקטורה הנפלאה הזאת, שהמנחה, המרצה שואל, מי רוצה שינוי? וכולם מצביעים. ואז הוא שואל, ומי רוצה להשתנות? ואף אחד לא מצביע. כי זה מאוד קל לנו שיקרה השינוי, זה מאוד קל לנו שאחרים יפעלו, אבל פחות נוח לנו לשנות את הרגלים שלנו, לצאת מאזורי הנוחות שלנו, ואפילו אם אנחנו רוצים, קשה לנו ליישם את זה הלכה למעשה. אני אציג את זה מכיוון נוסף. אם נסתכל למספר אינסוף, וננסה לנחש מה הוא מייצג בעולם הזה של שינויים, אז הוא מייצג את השינויים השוטפים שאנחנו נתקלים בהם. חלקם באים מבחוץ ואין לנו בכלל שליטה, נפל גג, אין לנו שליטה, לא צריך לנהל את השינוי, קרה. וחלקם מתוך הארגון יזומים מעצמנו, יזומים רצויים על ידינו, ועדיין גם מאלה יש המון. וזה חלק מהאתגר שיש כל כך הרבה שינויים שארגון מנסה לבצע בכל שלב נתון, בכל רגע נתון. מה מייצג במספר הבא? 30%. אז 30% מייצג את כמות השינויים היזומים בארגונים שמצליחים. וגם זו הקסמה. כי מקינזי שעושים כל שנתיים מחקר, כבר כמעל 20 שנה, שבת אולי אפילו כמעט 30, כל הזמן, למרות שהשיטות מתפתחות ומתשתפרות וכו' וכו', מדווחים על כמות נמוכה מאוד של שינויים יזומים בארגונים שמצליחים. מתוך סקר של ארגונים. זה מה שהארגונים מעידים על עצמם. זה נתון מאוד מאכזב. הדבר היחיד שאולי אפשר להתנחם בו, הוא המספר השלישי. אחד עד שני חודשים, חודש עד חודשיים. כי המספר הזה מייצג את הזמן שלוקח לשינוי להתמסמס. לפחות לא השקענו אינסוף אנרגיה. אחרי חודש חודשיים אמרנו עכשיו נהיה שירותיים, וכולם יהיו שירותיים, ותלינו שלטים שנהיה שירותיים, דיברנו ודיברנו ועשינו, תוך חודש חודשיים התמסמס. וזו רק דוגמה, יש דוגמאות רבות נוספות. אז דיברנו על שינויים. השינויים האלה יושבים בתוך עידן חדש,
בעידן החדש הזה אפשר להגיד עליו כמה דברים. הדבר הכי הכי משמעותי שאפשר להגיד בו, זה שקצב השינוי גדל במידה ניכרת. לא רק יש חידושים, אבל הקצב כל הזמן חדש, כל הזמן דברים חדש, כל הזמן טכנולוגיות חדשות, צרכים חדשים, רעיונות ניהוליים חדשים, פתרונות חדשים, אילוצים חדשים, מגפות חדשות, כל הזמן יש שינויים. קצב השינויים מתגבר. יש לנו גם ריבוי ערוצים שדרכם מתקשרים לנו את השינויים הללו, ומתקשרים לנו אמירות שקשורות לשינויים הללו. והריבוי ערוצים הזה והקצב שינויים האלה, השילוב שלהם ביחד, גורמים לכך שגם יש לנו הצפה בתכנים. וכשאנחנו מצפים בתכנים, אנחנו סוגרים את השלטר ומנסים לא להקשיב בכלל. מנסים קודם כל לדחות, לתת למוח שלנו קצת רגיעה, קצת מנוחה, מכל הדברים האלה, מכל הרעשים האלה שבאים מסביב. ולכן זה מורכב. אז למה שמתי פה את שלושת החתלתולים? כדי לדבר על שלושת המרכיבים של המילה. אז קודם כל, פעם נהגנו להשתמש בביטוי שנקרא הטמעה. הטמעה לא עוד בבית ספרינו. הטמעה היא התהליך שאחרי שהדרכנו לעשות שימוש במערכת ממוחשבת, היינו שולחים ככה כמה סטודנטים או אנשים צעירים שיעברו בין החדרים שיהיו רק שכולם מסתדרים. זה נחמד, זה טוב ויפה, זה התחלה, אמצע, סוף, זה היה קל מאוד. זה היה תפעולי בעיקרו. זה לא ניהול שינוי. ניהול שינוי הוא משהו אחר לגמרי. הוא משהו שצריך לנהל אותו, שצריך לתכנן אותו, שהוא לוקח, שצריך לייצר לו תוכנית פעולה שלמה, שצריך לחשוב איך להתמודד עם מורכבויות שבו. משהו שאני רושם 1, 2, 3, וזה מתקדם 1, 2, 3, לא צריך לנהל. כשאנחנו מדברים על ניהול, אנחנו מדברים גם על מורכבות, וגם מדברים על בעיות לא צפויות. וזה מאפיין ניהול שינוי. הדבר השני שמאפיין אותו, שזה מראטון ולא ספרינט. תהליך ארוך. אף אחד לא משנה הרגלים מעכשיו לעכשיו. ואם כן, אז לא צריך ניהול שינוי. זה קורה מעצמו. אבל יש פה תהליך של שינוי. יש הליכה קדימה וקצת הליכה אחורה, ויש פה הליכה הצידה ולא תמיד קדימה. וזה כמו סללום כזה. אבל זה תהליך ותהליך ארוך. שכאמור אנחנו מנהלים, ומהותו בסופו של דבר להגיע לשינוי, לחתור לשינוי, באופן מדורג, מתקדם, מצליח. כמובן מומלץ לשלב גמיפיקיישן. דיברנו על זה בהיבט של חוויית משתמש, נזכיר את זה גם פה. גמיפיקיישן זה גורם לנו לחייך, גורם לנו לאנגייג'מנט, גורם לנו לדברים חיוביים, שווה לשלב את זה במידה. זה לא הכל, זה לא ה-80%, ובמקרה הטוב זה ה-20%, אפילו פחות. מומלץ לשלב סרטונים. היום הסרטונים הם כל ההדרכה. במקום ללמד אותך איך עושים כל דבר ולשים אותך בכיתה, או שנותנים לך סרטון שלומדה מלכתחילה, או סרטונים קצרים שאתה יכול להתלבט איתם, להתייעץ בהם ולהיעזר בהם כאשר אתה צריך. אז אכן זה רעיון מצוין, מומלץ לשלב, אבל שימו לב, גמיפיקיישן, הסרטונים, הם רק הדובדבן שבקצפת. הם לא העיקר, הם לא מרכז ניהול השינוי. אני רוצה לדבר פה על כלים שמסייעים לניהול השינוי. אז אני אחלק אותם לשלושה שלבים. מה עושים כשמתניעים שינוי? מה עושים במהלך השינוי? ומה עושים בסיומים של השינוי? ואני אסביר למה סיומים. אז בהתנעה של השינוי, אני רוצה לדבר איתכם על כמה מרכבים. קודם כל, אלמנט ראשון שנקרא unfreeze. קורט לוין דיבר בזמנו על שלושה מרכיבים. להוציא אותנו מהמסגרת המסודרת שהרגלנו את עצמנו אליה, לעשות את השינוי ולהדק מחדש. הוא לא ידע עד כמה בגלל קצב השינויים הנוכחי ובגלל הטלפונים והמחשבים. היום אתה נכנס לדיון, נכנס להרצאה, מישהו מתחיל לדבר, אתה בקלות רבה עובר לטלפון, עובר למשהו אחר, חוסם את החושים שלך תוך שימוש בכל הכלים החדשים. אז צריך לתפוס את הקשב, כי אם לא לתפוס את הקשב, לא נצליח להגיע לאנשים ובכלל לא יקשיבו ולא ישמעו ולא יתשתכנעו ולא יתחילו להשתנות. אז צריך להוציא אותם מהסטטוס קוו, צריך לנער אותם, צריך לנער אותם חזק כדי שהם בכלל יפתחו ויקשיבו.
זה יכול להיות בכל מיני דרכים, זה יכול להיות בפתיחה של ההרצאה עם עץ שנופל ביער ועושה רעש גדול. זה יכול להיות משהו שהוא מושך את תשומת הלב, ברמה הרגשית, ברמה השכלית, בכל דרך אחרת. זה יכול להיות אם להמחיש לאנשים עד כמה אנחנו, אין לנו ברירה. אבל זה צריך להיות משהו שמוציא אותנו מהסטטוס קוו שבו אנחנו מצאים, שאנחנו פותרים את הצ'קות ומתחילים להקשיב. ברגע שאנחנו מתחילים להקשיב, צריך לא רק שתהיה תועלת במהלך המתוכנן, אלא שתהיה תועלת נתפסת בעיני האנשים שמיישמים. המושג הוא אמילי, אני מה יוצא לי מזה? לא מה יוצא למישהו אחר, לא מה יוצא לארגון, מה יוצא לי מזה? יכול להיות שמה שיוצא לי מזה זה שאני תורם לארגון, שאני שייך לארגון, שאני מרגיש טוב עם זה. אבל צריך שהבן אדם ירגיש את המקום שלו בתוך השינוי, ואיפה זה משרת אותו בתוך עולם הדברים שחשוב לו ונכונים בעיניו לקדם. וצריך דבר שלישי, וזה למדנו שבעצם יש לנו תמיד מדברים על 8 שלבים של שינוי, קוטר, אחד מענקי הניהול השינוי, והראשון שביניהם זה צרו תחושה של דחיפות. והתברר לקוטר שגם אם יש 8 שלבים, רוב הארגונים נתקעים בשלב הראשון הזה. לא מצליחים לייצר את תחושת הדחיפות, ולכן אומרים, וואלה, שינוי חשוב, שינוי נכון, שינוי צריך. עוזר לי, יוצא לי מזה משהו, נטפל בו מחר. היום אנחנו לחוצים בוערים, מסוקים, היום נעבוד כרגיל, מחר נתחיל. אם לא תהיה לנו תחושת האין ברירה עכשיו, לא רק אין ברירה כי צריך, אבל אין ברירה כי צריך עכשיו, יהיה לנו קשה מאוד להתניע את השינוי. איך עושים את זה? תלוי בהקשר. אז דיברנו על 3 כלים שיש לתת עליהם את הדעת בזמן ההתנעה. בואו נדבר על מהלך השינוי. מהלך השינוי, אני רוצה לחשוף אתכם לפני 3 כלים. הכלי הראשון והמרכזי, אני אוהבת אותו מאוד, קוראים לו אדקר. פיתח אותו בחור בשם ג'ף הייט, הנה הספר שהוא הוציא, והשיטה הזאת, האדקר הזה, אתם גרדים בראש ואומרים, אנחנו לא מכירים את המילה באנגלית, אכן, כי זה לא מילה. זה ראשי תיבות של awareness, מודעות, desire, רצון, knowledge, ידע, A, ability, מיומנות, יכולת, ו-R, reinforcement, יצירה חוזרת ונשנית שנייה שלה, ליצירת הרגל. ואלה 5 צירים שצריך לפעול בהם, ולא לפעול בכולם בבת אחת. אם אנחנו עובדים מול הפרט, תמקדו איפה הפער הכי משמעותי שלו כרגע ותפעלו שם. מקסימום 2 ערוצים בו זמנית. אם אתם עובדים מול קבוצה, תסתכלו על הקבוצה. אם אתם עובדים מול הכלל ואתם לא יכולים למפות, אז תתחילו קודם ב-awareness, משם תתקדמו ל-desire, ל-knowledge, ל-ability, ולאט לאט תוסיפו את ה-reinforcement. אז עד כה שיטה נהדרת, הנדסית, מסודרת, שעוזרת לנו לקדם את מהלך השינוי, לדחוף את האנשים בווקטור לקראת ההרגל החדש. התפיסה וההתנהגות. תוך כדי כך, שווה להכיר את האחים הית, דן וצ'יפ הית. ספרים מופלאים יש להם, והספר שהוא גולת הכותרת נקרא סוויץ', איך להצליח בשינוי לא טריוויאלי, בתנאים לא טריוויאליים. ומדברים שם על 3 אלמנטים, ולא ניכנס כאן לשלושתם, למרות ששווה לקרוא את הספר וגם לקרוא את הרעיונות הגדולים וגם את הטיפים הקטנים שמציעים. אחד זה לכוון את הרוכב, את המוביל של התהליך. זה הצד הרציונלי. To motivate the elephant, לתת מוטיבציה להפיל כדי שיקום מרבצו ויתחיל לזוז, לנוע, כך מדמים את השינוי. זה הצד האמוציונלי. אבל אני רוצה לתת את הדגש ולהכיר לכם גם את הצד השלישי. עיצוב הסביבה. היכולת שלנו להגיד, רגע, אם עכשיו מישהו הולך בדרך ואני מקרבת ועל שפת הדרך שם לו את השילוט, או אם הוא עכשיו נמצא בתוך תהליך עבודה, בתוך כדי התהליך, בתוך התבנית, אני מציפה לו את הקישור לכלי שיש בו את הידע. הסיכוי שהוא אכן ייגש וישתמש הרבה יותר גבוה. אם אני עכשיו לוקחת מחזיק מפתחות שלי ומחברת אליו את הכרטיס של המבקר שלי כשאני נמצאת באיזשהו ארגון, הסיכוי שאני אכן אשתנה ואני כל פעם מחזיר את הטאג הוא הרבה יותר גבוה.
כי כיוונו לי את המסלול, כך שאני או בכוח או כמעט בכוח אוכל להשתמש בה, בשירות, במוצר, בכלי, בפתרון. הוא הרבה יותר קרוב אליי, מקרבים לי אותו לסביבה. הדבר השלישי שאני רוצה להכיר לכם, שוב גם פה זו תמונה של ספר, ספר ותפיסה שפיתח דיילך שנקראת נאג' ולמי שזה נשמע מוכר, אל תתבלבלו, הוא כנראה לא יהודי הטיילר הזה, אבל נאג' זה מלשון מיידיש מנוג' מלהיות נודניק, וזה מדבר על הדחיפה הקטנה, סליחה על הכיתוף משנה, הוא לא מדויק, על הדחיפה הקטנה שאנחנו נותנים כדי שמשהו אחר משתנה. אז תתעלמו מהכיתוף משנה, אבל הדחיפה הקטנה, אני אתן לכם דוגמה אמיתית, ועכשיו רוצים להטרים אנשים, ויש להם, בחלק מהמדינות שואלים אותם, האם אתה מוכן לתרום את איבריך אחרי מותך? כן או לא, בחלק לא מסמנים להם בכלל והם צריכים לבחור, בחלק הם, ובחלק אחר מסמנים להם כן, והם יכולים למחוק את הכן ולבחור את הלא. בכל מקרה זה רק פעולה אחת, ללחוץ על הלא או ללחוץ על הכן. אבל ברירת המחדל שאנחנו מקנים להם מראש, היא הדחיפה מאוד קטנה, שבזכותה אנחנו מוצאים שעשרות אחוזים יותר תורמים במקומות שיש מה שנקרא opt-out, שברירת המחדל היא כן, אתה רק צריך להגיד לא, לי זה לא מתאים. אז עד כאן דברים שאני יכול לעשות במהלך השינוי. סיומים. אז לכאורה הייתם אומרים, שינוי? מתי הוא מסתיים? אז בואו נניח שיש לו סיום, או משהו שנראה לנו בתור סוף שלב ההשקעה הארגונית ביצירת ההרגל, יש לו גם אבני דרך קטנות בדרך של, וואו, תכננו להצליח במשהו מסוים והגענו עד אליו, והצליח לנו להגיע עוד יותר והגענו עד ליד הזה והגענו עד ליד נוסף. אז עדיף שיהיו לנו כמה וכמה כאלה, ונקרא להם סיומים ולא רק סיום אחד. יש לנו את הפנים החוצה, אז הדבר הנכון לעשות בסיום, לתקשר, לספר, למשוך אחרים שירצו גם. הרעש הזה עוזר גם החוצה, והוא גם עוזר לנו פנים, הוא נותן לנו הרבה מאוד אנרגיות. ובנוסף, ולא במקום, פנימה לחגוג, לחגוג את ההצלחות. גם אם לא הכל הצליח, בחלק מהדברים שלנו הצלחות. תחגגו את ההצלחות, תנו לאנשים אנרגיות. אם לא תחלקו להם את זה לצעדים קטנים, לא תחגגו איתם כל חלק הזה, יהיה להם קשה להטמיע גם את השינויים הבאים או את המרכיבים הבאים, את השלבים הבאים בשינוי. אז בניגוד לחלק לקובייה ההונגרית, ובניגוד לעוד כמה דברים בחיים, אין פה מתכון מוכן, אבל יש פה שלבים, ובכל שלב יש כלים שעל כל אחד ואחד מאיתנו להתאים אותם למקרה, לנסיבות, להקשר המסוימים, וכך להצליח להניע את השינוי. ולקריאה נוספת, אני מזמינה אתכם להיכנס ולקרוא ולראות, ויש לא מעט כלים נוספים ומחשבות נוספות ופרטים נוספים וגם פירוטים, פירוט של הספרים שדיברנו עליהם עם יותר מידע. אז אנא, בואו, קראו, לימדו וכולנו נרוויח. תודה רבה, שלום.